היי, מה קורה גיסי האהוב? רק רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, שתמשיך להיות בעל אוהב ותומך ומדהים, כמו שרק אתה יודע. שהרבה בריאות, אושר, הצלחה, ושכל חלומותיך יתגשמו. שתזכו אתה ואחותי המתוקה להרבה ברכות בחיים, לצוציקים קטנים ומתוקים, לעוד הרבה שנים טובות ובריאות ביחד, אני לא לך, אתה יודע את זה, אבל נכון? רווה מזל טוב! Я тебя люблю, רווה! אמא! גיסיקה יקר, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, שנים של אושר עם אחותי, שתעלו ותצליחו, אין ספק שהיא זכתה באחלה בעל. לרווה המקסים, מאחלת לך המון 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 מזל טוב, המון בריאות, כל השאר אפשר לקנות, עוד המון המון שנים של אהבה עם החברה המדהימה שלי, וזהו, וכל מה שאתה מאחל לעצמך ויותר, אמן, אוהבת מלא. רווה היקר, אני מאחל לך מזל טוב ליום הולדת 34, אני מאחל לך המון המון אושר, אני מאחל לך שתצליח בכל מה שתעשה. מזל טוב. רווה משאלי היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, המון בריאות, אושר, נחת, שמחה, תגשים את כל המשאלות שלך. מזל טוב. יש פה היום חגיגה, רווה של סימה גדל בשנה, איתו חוגגים משפחה וחברים, מזל טוב רווה עד 120, שיהיו לך חיים יפים מאושרים. רווה, מה נשמע יפה של סימה? מה קורה? אללה יחליק, עמה יעמיק וחרביל בתר עזרא. רווה היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב עד 120, לא יום אחד פחות. בריאות, בריאות, בריאות. לך, לסימה ולכל מי שתחפץ בעיקרו בדלק, אשת חיל מי ימצא, אתה מצאת. סימה יפה, יא סימה, שיגעת את רווה, יא סימה, כמה היא אוהבת אותך. אח שלי, תתנהג אליה יפה. לא צריך להגיד לך מה זה הגרוזיניות, חלע בניילון. שתאכל כמה שיותר חצ'פורי, תהיה מבסוט, אחי. פרנסה בשפע, ומי ששונא אותך, שיקיש לו נחת צפע. אני יודע שאתה אינסטלטור, נשמה, כמה שיותר סתימות, תקרא את האנשים, סתם תיזהר. תצא את הצדיק דלק. רווה היקר, את כל הטוב שבעולם, שבאר שבע שלך ייקח אליפות בעזרת השם, רק שבני יהודה שלי לא תרד ליגה. סימה אוהבת אותך, חולה עליך, חבר שלך שון גם אוהב אותך, עזבו אותי בשקט, אין לי כבר כוח, צריך להתגלח, אין לי רג'יק לכלום, תראו את הגבות שלי, איזה גוד. יאללה, ביי, מזל טוב רווה, ביי. אז רבע היקר, שמעתי שאתה חוגג יום הולדת, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה ואת כל הטוב שבעולם, שמי שמח אותך עד 120, פרנסה, כל הטוב. ממני איתי לוי, מזל טוב. רווה, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לכבוד היום הולדת שלך, עד 120, בריאות, אושר, פרנסה, אהבה, שפע של הכל מהכל, שתזכה להגשים את כל החלומות שלך. רווה, בוא רגע, תתקרב, לא מפחד. אני משאליקון רוצה מברך אותך, אח שלי יקר. הרבה מזל טוב, יום הולדת 34. הלוואי אני חוזר 34, זה יפה. אני מאחל אותך, הרבה שמח, הרבה כסף, הרבה וודקה, עושים ריקודים, עושים שלחו. אתה יש אישה גרוזינית, זה טוב. זה מזל גדול אישה גרוזינית. זה אוכל טוב, חלפי, חצ'פורי, קינקלי, הכל טוב. מאחל אותך, אח יקר, הרבה שמח, מזל טוב, גרגה, מזל טוב, יאללה, רווחה. רווה היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת, עד 120, שתמיד תהיה מאושר, תמיד תחייך, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אוהב אותך המון, ממני עמוס אלגלי.